שלום, כאן ילנה. לא מעט אנשים ביקשו סליים קלקר, והנה סוף סוף השגתי את הקלקר ואני עושה את הסליים המושלם הזה שהרעש שלו מספק ביותר. אני עושה סליים רגיל שכולנו כבר די מכירים. קודם כל שמתי דבק לבן אומגה, זה דבק לא רעיל, ואחר כך הוספתי קצת מדבק שקוף. למה לא? ובתור התחלה שמתי קצת מהגואש הזה. גם הוספתי קצף גילוח. והאמת שרציתי להוסיף קרם גוף ופשוט שכחתי. וכרגיל כשעושים סליים תמיד משהו נגמר, במקרה הזה זה צבע גואש, אז הוספתי קצת מהאקריל הזה. וגם הוספתי קצת מהקצף הזה, זה סבון. ועכשיו הגיע התור של הקלקר, שהוא מרגיש ונשמע פשוט מעולה. וזה לא הספיק לי והוספתי עוד קערה של קלקר. עכשיו את הקלקר אני אישית קניתי בראשון בחנות שמוכרת פופים וגם מילוי לפופים. אנחנו נוסיף גם סודה ובהמשך גם תמיסה לעדשות מגע. אני יכולה להגיד לכם שהסליים הזה הפך לי ממש כבד וזה היה די קשה לערבב אותו, ובנוסף הוא היה צריך עוד ועוד סודה לשתייה כי הוא פשוט גדול. ופשוט ממשיכים לערבב עד שזה מוכן. אני יכולה להגיד לכם שאני לא תיארתי לעצמי כמה הסליים הזה מספק, הוא באמת באמת כיפי. מי שעוד לא לחץ על הכפתור סאבסקרייב, אני מאוד אשמח אם תעשו את זה עכשיו. תודה רבה.